הקשיבו כל אחי, כל בית ישראל. ישנה מצווה כה יקרה, הורה לנו הכל. לאהוב ולחבד את השני, להתייחס לכל אדם כאילו הוא אני. להושיט יד לעזור מכל הלב, ולתמוך ביום צרה בזמן כאב. להבין כמוני כמוך, להגיד מה ששלי שלך ושלך שלך. שבות טובות זה לעולם עוזר, להשפיע תמיד עם מה שיש, וגם אם אין מיליונים לא צריך להתרגש. להקדים שלום לכל אחד, ולתת לו הרגשה שהוא לא לבד. לדבר רק בלשון רכה, ואם יש